כאמור, במחזור התשיעי לפני חמישה חודשים, כאן בקריית אליעזר, ניצחון של הפועל תל אביב 2-0. במחזור ה-24 בסיבוב השני בבלומפילד, הפועל תל אביב הביסה את מכבי חיפה 4-1. אבי עם כדור מצוין לעברו של בן סער, בנאדו בא לסגור אותו, תמוז כבר בתוך הרחבה, תמוז משתלט ונבלם שם נגיעת יד יש. אבל יד של תמוז לא הייתה שם שריקה לנגיעת יד. קטן לעברו של חמד מול בן דיין, בלשווילי כבר נכנס לתוך הרחבה, גם רפאלוב בא וחמד בועט ואין ימה עודף ובלשווילי ראשון, אבל הוא בנבדל, הוא בנבדל והוא גם לא מגיע טוב לכדור, הוא מגיע עם הגוף אחורה ונותן פס ולכן הכדור אף מעל השער. בסיבוב השלישי בפלייאוף העליון של העונה שעברה ב-2-0 בסיבוב הראשון, ועכשיו זהו חמד והכדור שלו בחוץ. הייתה תנועה מצוינת של חמד שהשתחרר יפה, יצר לעצמו מצב נוח והיה צריך לשים את הכדור הזה בפנים. חופשי להתקדם, כדור לרפאלוב, ולשווילי מחזיר את זה לרפאלוב, עושה את המעקף, ולשווילי! אין ימה עודף! איזו החצאה של ולשווילי אחרי פעולת הכנה נפלאה של רפאלוב. הזדמנות פנטסטית לגיאורגי לשים כדור ראשון ברשת של הפועל תל אביב. כדור חוזר לרפאלוב, חמד באמצע, ולשווילי מצד ימין, מסיללה פותח על הקו השמאלי ומקבל את הכדור מרפאלוב, מסיללה מול בונדר לרפאלוב, קטן! 1-0 מכבי חיפה! יניב קטן כובש בדקה 30, התקפה למופת של הירוקים, ושוב במרכז העניינים ליאור רפאלוב, השחקן הבולט בפתיחת המשחק הזה, האיש שמפרק את ההגנה של הפועל תל אביב, עושה את הפריצה מן האגף השמאלי ושם את הכדור שם בתוך הרחבה לקפטן שלו, ליניב קטן. הנה מסיללה מול ורמוט, תצ'לקה על רפאלוב, כדור אצל קטן, ולשווילי וחמד רוצים את הכדור בתוך הרחבה וזה הולך מעל המשקוף. עוד מהלך מצוין של מכבי חיפה כאשר קטן מעלה את הכדור אל הראש של ולשווילי. אולי זו ההזדמנות של הפועל תל אביב, טוטו תמוז נתקל בסיידו, הכדור עכשיו מגיע לגילי ורמוט, זהבי החוצה. יהיה כאן מאוד מעניין גם במהלך המחצית השנייה, בינתיים בתום המחצית הראשונה מכבי חיפה ביתרון ומכבי חיפה עולה למקום הראשון. והכדור שוב של הירוקים אצל הקפטן ורד, רפאלוב מבקש את הכדור מוורד, מסיללה מקבל את זה, ולשווילי בתוך הרחבה, ורד פוגע בפרנסמן. הזדמנות טובה מאוד למכבי חיפה בהתקפה הזו, מנצח שם באימות הזה את בן סער. קטן, כדור מצוין לוורד, ולשווילי באמצע, רוצה את הכדור מוורד, וורד מוציא לקטן, וקטן בועט, וזה למשקוף, ולשווילי! 2-0! מכבי חיפה! ולשווילי בדקה 66! האם זהו שער האליפות של מכבי חיפה העונה? יופי של התקפה! ורד, קטן ופלשווילי עם הנגיעה האחרונה שם את הכדור השני ברשת של עניימה הערב בקריית אליעזר. קיזוז, שברגע שמגיע קיזוז מכבי חיפה עושה במכנסיים, מסתבר שהיום מכבי חיפה הגיעה מאוד מאוד מוכנה למשחק הזה. על רועי כהן עם הביתה, דודוביץ' עודף, כדור מפתיע יוצא מעל רועי כהן, שוב פצ'לקה. הנחישות של פצ'לקה בסופו של דבר השתלמה לו, כדור קרן. משומר מרחיק, כהן שוב מעלה את זה לתוך הרחבה, שר שם, והכדור בידיים של דודוביץ'. מזל גדול שבנאדו היה שם עם הרגל, הצליח בסופו של דבר למנוע מבן סער להפקיע. ניצחון גדול של מכבי חיפה,
2-0 על הפועל תל אביב. ינקה לשחר את קטן מבקיע את הראשון בדקה 30 ואת ונשבילי עם השני בדקה 66. מכבי חיפה חוזרת למקום הראשון בטבלה. מכבי חיפה בדרך לאליפות.